אני רוצה לעבור לסוגיות שקשורות למסע ומתן הקואליציוני שמתנהל כרגע. אם אתה יכול לשפוך אור בבקשה לעניין אריה דרי, אני שומעת את היועמ"שית, מוציאה מסמך, מתנגדת, תולה את חסדיו של דרי ביצחק עמית, כבר שם אני חושבת שיש איזו בעייתיות, לאור מה שהיה עם שיקלי וראינו שהסמכות שלו היא לא בדיוק כמו שהוא חושב שהיא, איפה אנחנו עומדים בעניין הזה וגם בעניין הקלון אם אתה יכול להרחיב? אז נסביר, מה שאומר חוק יסוד הממשלה, הוא אומר דבר כזה, מי שהורשע ונגזר עליו עונש מאסר, לא יכול להתמודד לתפקיד שר עד 7 שנים מתום ריצוי העונש, אלא אם כן יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית קבע שאין בעבירה שהוא עבר משום קלו. הבעיה היא שהעונש מאסר שנגזר על דרי בעסקת הטיעון המתואבת שנכפתה עליו לפני שנה, ואני אסביר עוד מעט למה אני מתכוון, לא היה עונש מאסר בפועל, אלא עונש מאסר על תנאי. ואז נשאלת השאלה, אם כתוב עונש מאסר, האם זה כולל על תנאי? וכאן אומרת גלי בהרב מיארה, ברור לחלוטין שמדובר במאסר, לרבות מאסר על תנאי, והאמת היא שיש לה מה להסתמך כשהיא אומרת את הדבר הזה, משום שבמקום אחר, בחוק אחר לחלוטין, יש מקומות שזה מופיע? כן. כתוב במפורש מאסר בפועל. שם כתוב במפורש מאסר בפועל. אז אפשר, על שאלה דומה, על מי קשיר ומי לא קשיר להתמנות לכהונה בכנסת, כתוב שם מאסר בפועל. אז כאן לא כתוב מאסר בפועל, כתוב רק מאסר, ומכאן אפשר להסיק שמדובר גם במאסר על תנאי. הפירוש שלה, לכל היותר אני מוכן להרחיק ולהגיד שהוא פירוש אפשרי אחד. יש סיבות להניח שמדובר גם לא כולל מאסר על תנאי. אבל אפשר לגזור אחרת ולהגיד אם לא כתוב, אז בעצם זה לא? אפשר, יש שתי דרכים להגיע למסקנה המשפטית ההפוכה. הדרך האחת אומרת שכתוב שהוא צריך, שאסור לו להתמודד לתפקיד שר עד 7 שנים מתום ריצוי המאסר. מאסר על תנאי לא מרצים. ואז מתי מתחילים לספור את הזמן הזה? דרך שנייה להסתכל על זה, יש סעיף בחוק העונשין, סעיף מיוחד, שאומר שבכל מקום שבו יש שאלה פרשנית, ויש כל מיני ברירות פרשניות אפשריות, הברירה התקפה מבחינה משפטית היא זו שמקלה עם החשוד, הנאשם, המורשע. ולכן גם כאן יש ברירה פרשנית, האם זה כולל או לא כולל מאסר על תנאי, הברירה של לא לכלול מאסר על תנאי מקלה עם אריה דרי, ולכן יש חובה משפטית לבחור בדרך הזאת. עכשיו, צריך לומר עם יד על הלב, מה שהיא עשתה לא מופרך מבחינה משפטית, כמו מה שסולברג ואלכס שטיין עשו בסיפור יאיר נתניהו. אלא מה? מדובר בשורה התחתונה בחוק רע, בחוק שצריך לבטל אותו בלי שום קשר לשאלת אריה דרי ולתפקוד שלו. חוק שמחפיף, ולא משנה מה הנסיבות, את היכולת של הכנסת שנבחרה על ידי הציבור למנות אדם לתפקיד שר, לשיקוליו של שופט שאיננו נבחר, או ליועץ משפטי שאיננו נבחר, הוא חוק רע וצריך לשנות אותו. אז במנותק מהשאלה הבגצית האם כדאי או לא כדאי למנות את דרי, ואז הג'ינג'י יעתור ומה עושים? לא, צריך בצורה ברורה, בראש מורה, בגן זקוף, שהקואליציה הזאת על 64 המנדטים שלה, תשנה את חוק יסוד הממשלה, ותקבע שגם מי שהורשע עם מאסר ועם קלון, יכול להתמודד לתפקיד שר אם הוא קיבל את אמון הכנסת, כי כך בדמוקרטיה, מי שמכהן בממשלה כפוף לציבור ולא לשופטים שאף אחד לא בחר. זה חוק שצריך לתקן אותו בלי שום קשר לשאלה מה אומרת עליו גלי בהרב מיארה, ומי השר שאותו אנחנו רוצים למנות.